אהלן ג'מאה. איזה כמה רופאים ורופאות יצאו לכנס באיזה מדינה. וכזה איזה רופא אחד התלך על איזה רופא, ככה קרץ לה, היא קרצה לו, הבינו את העניין, עברו אחד ליד השני, אמרו יאללה, לחדר, לחדר. הלכו לחדר שלה, צ'ריבים צ'ריבום, נהנים, מבסוטים, על הלאה. איך שהם מסיימים כזה אחרי סיגריה טובה, פתאום הרופאה קמה, לוקחת מברשת, סבון, שוטפת את הידיים שלה, מבריקה אותם, אומר לה, תגידי, יקירתי, את רופאה מנתחת? אומרת לו, כן, איך ידעת? אומר לה, לפי הדרך שעשית עם המברשת ועם הסבון, את הידיים שלך, הבנתי שאת מנתחת. היא אומרת לו, ואתה רופא מרדים? אומר לה, באמת, כן, איך ידעת? אומרת לו, כי לא הרגשתי שום דבר. חכו, לא סיימתי, חכו רגע. בקיצור, נחומי קועקודי, איך אפשר בלי נחומי קועקודי? נחומי קועקודי בא לחבר שלו, אומר לו, תשמע, ידידי, יש מישהי במשרד, אני מת לפרק אותה, לא הולך לי. כל הזמן אני מתחמקת, אני לא מצליח, לא יודע מה לעשות, תסביר, משהו, רבק, לא מצליח, אני יכול להשתגע, אם שגעת אותי. אומר לו, אתה יודע מה? תשמע, קח את הכדורים האלה, אתם יושבים בהפסקה לשתות משהו, זרוק לה כדור אחד בכוס. תוך חצי שעה היא באה אליך, חונקת אותך. אמר לו וואלה, לקח את הכדורים, שם בכיס, בצהריים יושבים ככה לשתות ולאכול, היא עושה את המבא שלה, זרק לה כדור בתוך הכוס. גם הוא לאכול, הלך לחדר, מחכה לה, אמר לה עוד רבע שעה 20 דקות היא תבוא. חשב, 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 אמר, אתה יודע מה? פאק איט. גם אני אקח כדור. לקח כדור, בלע אותו, אחרי רבע שעה, שומע את הדלת נפתחת, היא נכנסת, סוגרת הדלת, מסתכלת עליו, אומרת לו, כפרה, אני רוצה עכשיו גבר. הוא מחייך אליה, אומר לה, כפרה, גם אני רוצה גבר. תעומיקו, הנה, על דינק. חברים, שיהיה רק בשמחות, שנצחק תמיד, הרסו לנו את העיר, שברו את החניות, פרצו, שרפו, אבל יש אלוהים בשמיים, עם ישראל חי, קיים ובועט. I love you forever, יאללה ביי.